חדשות הערב עם רומי נוימרק. שלום, ערב טוב מירושלים. כמעט שבוע לבריחת האסירים מכלא גלבוע, נמשך המצד אחרי שני האסירים הביטחוניים שעדיין מסתובבים חופשי. השאלה הגדולה הערב היא עדיין איפה, אבל במקביל לשאלה הזאת, חקירת הבריחה עצמה בעיצומה. מיד נתעדכן בחדשות בשני הנושאים האלה עם כתבנו בשטח ובאולפן. משה שטיינמץ, כתבנו לעניין המשטרה, נפתח איתך. אתה מספר לנו מה אומר זכריה זביידי לחוקרים שלו. כן, בעצם חולפים כמעט יומיים מאז שהוא נעצר, ובשב"כ מתשאלים אותו במשך שעות ארוכות. ואחד הדברים שעולים מהחקירה הזאת, כך אנחנו מפרסמים הערב, זביידי, כאשר היה יחד עם חמשת חבריו בכפר נאורה, בבוקר שלאחר הבריחה, מבקש שם מכמה אזרחים, תושבי הכפר, שיקחו אותו ברכבם, לאן? ליהודה ושומרון, לשטחים. כל האזרחים שהוא פונה אליהם מסרבים לבקשתו. זה מלמד אותנו גם על ההתנהגות של אותם אזרחים בכפר, אבל גם על לאן הוא ניסה או רצה להגיע, לפחות בשלב הזה של המצוד והבריחה שלו. עוד פרט שאנחנו יודעים לדווח הערב לגבי השיעות של האסירים הנמלטים בכפר נאורה, כאמור, בבוקר שלאחר הבריחה הם היו שם 20 דקות בלבד. בהתחלה היו כל מיני הערכות שהם הסתתרו שם במהלך הלילה הראשון שלהם מחוץ לכלא. מתברר לנו שהם היו שם 20 דקות בלבד ומשם המשיכו. פרט נוסף על החקירה, על בעצם חקירת הבריחה ומה שאפשר את הבריחה הזאת מהכלא, החקירה שמתנהלת בלאב 433 במשטרה, כמה גורמים אזרחיים בעלי גישה לכלא, אנחנו יכולים להעריך שמדובר בקבלנים, ספקים וכיוצא בזה, תושאלו במשטרה בימים האחרונים. תודה רבה. משה, תישאר איתנו. הערכה במערכת הביטחון היא שאחד המחבלים הנמלטים כן הצליח לחצות לשטחים, כרמל דגור, כתבתנו בשטחים. זה בגלל מה שסיפרו המחבלים בחקירה? לא, זה מבוסס מידע מודיעיני. ממה שאנחנו מבינים כרגע, למרות שהמחבלים שכבר נתפסו משתפים פעולה ברמה כזו או אחרת בחקירה, הם לא יודעים לספר איפה נמצאים ברגע זה שני המחבלים שטרם נתפסו. עכשיו, אם אחד המחבלים אכן נמצא באזור ג'נין, כפי שמעריכים במערכת הביטחון, ובמיוחד אם הוא נכנס למחנה הפליטים בג'נין, זה הופך את העסק למורכב יותר. כניסה גלויה של כוחות הביטחון למחנה הפליטים בג'נין תלווה כמעט בוודאות בחילופי אש, ובמערכת הביטחון סבורים שהאינטרס הוא לסיים את כל הסיפור הזה, כמובן בלי נפגעים לכוחותינו, אבל גם כשכל המחבלים בחיים. וזה למה? כי אם שני המחבלים הנותרים יסיימו את המצוד הזה כשהם לא בין החיים, המעמד שלהם בקרב הציבור הפלסטיני, מעמד שהוא גם ככה אייקוני, יהפוך להיות אפילו יותר גבוה. זה עשוי לגרור אחריו פיגועי נקמה, ייתכן ירי של הג'יהאד האסלאמי מעזה, ומכאן הדרך להסלמה היא קצת יותר קצרה. תודה רבה, כרמל. תודה. עוד על המצוד הנמשך אחרי שני המחבלים החופשיים בכתבה של משה שטיינמץ. המצוד אחר שני המחבלים הנותרים נמשך גם היום בכוחות גדולים של כל גופי הביטחון. הסריקות בשטח ממשיכות להתמקד באזור העמקים, שם לפי הערכות נמצא לפחות אחד משני המחבלים הנמלטים, השני, ככל הנראה, כבר בשטחים. כמות האנרגיה והמאמצים כדי לתקן רצף טעויות וכשלים שפשוט לא היו צריכים לקרות היא עצומה. חלק ממערכות המדינה התנוונו בשנים האחרונות וצריכות לעבור תהליכים של תיקון, של ייעול, של חתירה למצוינות. אתמול הובאו הארבעה שנתפסו להערכת מעצר בבית משפט השלום בנצרת בהבטחה כבדה. באישור בית המשפט הושארו באזיקים גם במהלך הדיון. מעצרה מוארך בתשעה ימים. העברנו באמצעות השופט את השקפתנו שלא ראוי שישתף פעולה בחקירה עד אשר יוכל להתייעץ עם עורך דין. מחוץ לבית המשפט הפגינו כ-15 בני אדם, נשאו דגלי פלסטין וקראו קריאות תמיכה באסירים הנמלטים. אחיו איחיה אמר היום לרשת אל מיידין הלבנונית, כי בשל פציעתו הסתירו אותו אנשי שבס אתמול בבית המשפט. אנחנו שופנה מלאמח לדורב עליה, ובלמחכמי, אול מהפת על מחכמי, תגריבן, יעני, למה אג'ו גטו עליה כל היתום, שכן אנו פי אישי משטביעי.
בינתיים במרתפי השב"כ נמשכת חקירתם של האסירים הנמלטים, כשהחוקרים מנסים בראש ובראשונה להשיג מהם מידע שיסייע בלחידת שני האסירים שטרם נלכדו. במיוחד אני רוצה להודות לאזרחים שגילו אחריות אזרחית ואחריות כללית ודיווחו למשטרה על מה שהיה צריך. המאמץ להחזיר לכלא את השניים הנוספים נמשך גם ברגעים אלה ממש. היום החל שירות בתי הסוהר במבצע סריקות נרחב בכל בתי הכלא הביטחוניים, במטרה לאתר מנהרות נוספות, אם ישנן כאלה. חן ביאר כתבנו נמצא סמוך לצומת מגידו, מה תמונת המצב בשטח? כן רומי, אז אתם יכולים לראות את המחסום הזה מאחוריי, למעשה עוצרים כאן רכב, כל מי שנוסע מצומת מגידו לכיוון ואדי ערה נבדק, אפילו בדיקה קפדנית אני יכול להגיד, וזה בין היתר מכיוון שכפי שאתם מדברים באולפן, אם אכן הנחת העבודה היא שאחד מאותם מחבלים הצליח לחצות לשטחי הרשות הפלסטינית לאזור ג'נין, אז יש אחד שאולי נמצא כאן בשטח ישראל, והנחת העבודה מהיום הראשון היא שהכוונה היא כן לעבור ולחצות את הגבול, ולכן שומרים כרגע בעיקר על אזורי קו תפר, קל לעבור מאזור ואדי ערה, קל לעבור מאזור חבל תענך, באזור הזה יש הרבה כוחות, ביתר האזורים, באזור העמקים, ששם התרכזו החיפושים בימים האחרונים, ראינו מעט פחות כוחות גלויים היום, כן ראינו פעילות בשעות האחרונות באזור נצרת, ככל הנראה בדיקה של מידע מודיעיני שמקווים שיבשיל ואולי יוביל לממצאים נוספים, אבל באופן כללי אפשר לומר שראינו פחות כוחות גלויים היום באזור העמקים, ועיקר הפעילות היא פעילות של בדיקת מידע מודיעיני וניסיון לתרגם אותו לדברים שיכולים להוביל לחיפושים בשטח. השאלה הגדולה היא האם אותו מחבל שעדיין לפי הערכה נמצא בשטח ישראל או שפחות אין מידע חד משמעי שהוא חצה לשטחי הרשות הפלסטינית, האם הוא עדיין אכן נמצא כאן. תודה רבה. כן, עכשיו לשאלות אחרות. ועדת הבדיקה הממשלתית למחדל הבריחה שעליה הכריז השר לביטחון הפנים בר-לב צפויה לקבל סמכויות נרחבות של ועדת חקירה. כך פרסמה מוקדם יותר היום פרשניתנו לענייני משפט תמר אלמוג. משה שטיינמנץ, אתה מביא את לוח הזמנים הצפוי של הוועדה הזו. כן, אז בעצם נתחיל מהסמכויות. כמו שאמרת, מדובר על סמכויות של ועדת חקירה ממשלתית. יש אפשרות כזאת בהסכמה של שר המשפטים. השר לביטחון פנים מבקש זאת משר המשפטים שמתייעץ עם היועץ המשפטי לממשלה ומסכים לכך. מה זה אומר הסמכויות הנרחבות? למשל, לחייב עדים להופיע בפניה. ועדת בדיקה לא יכולה לחייב, ועדת חקירה יכולה לחייב. הממשלה צפויה לאשר את זה כבר בימים הקרובים, ומכאן נגיע בעצם ללוז המתוכנן של עבודת הוועדה, נוכל מיד לראות את זה. בעצם מחר, אולי מוחרתיים, כבר תתקבל ההחלטה על חברי הוועדה ויכתב נוסח ההסמכה שלה וכתב המינוי שלה לקראת ישיבת הממשלה שצפויה להיות מיד אחרי יום כיפור וצפויה לאשר את ההחלטה הזאת, והשאיפה שמיד אחרי החגים הוועדה כבר תתחיל בעבודתה. תודה רבה משה. נחזור אחורה בזמן. מי שעומדת מאחורי לחידתו של זכריה זביידי ומוחמד ארדה, יחידת מרעול, לוחמי יחידת המילואים הזאת, שהוקמה אחרי חטיפת שלושת הנערים בגוש עציון, מתמחים בהתחקות אחרי תנועה בשטח ובטבע. הכתבה של עמרי חיים וחן ביאר. ביום שלאחר מעצרם של זכריה זביידי ומוחמד ארדה, שניים מארבעת האסירים הנמלטים שנעצרו, ביחידת מרעול, יחידת המילואים הצהלית, מסופקים, אך ממשיכים במצוד אחר שני האסירים הנוספים שטרם נעצרו. כולם פתאום יודעים למה אתה במילואים. זה קצת שונה כשבאמת זה בתקשורת כל כך חזק. אנחנו עובדים על הרבה אירועים שהם פחות רצים ישר לתקשורת. ממצאים שהביאו אנשי היחידה הזאת הכווינו בסופו של דבר את כוחות הימם והשבק אל האזור הזה במזרח הכפר אום אל רנם, שבו נתפסו אתמול לפנות בוקר זביידי וארדה. מישהו נתן דיווח למשטרה או משהו בסגנון שיש חשודים. הגיעו לשם שני חבר'ה שלנו עם שיתוף פעולה מאוד הדוק בכלל. כל הפעילות כאן היא שיתוף מאוד מאוד הדוק בין כל הכוחות, משב"ס שנתנו את כל מה שצריך לתת, ומשטרה וצבא וכל שאר הכוחות שמעורבים. פשוט הגיעו למקום שהם הבינו שהחבר'ה נמצאים מטר מהם וקראו לכוחות שיבטחו אותם, כוחות משטרה מיוחדים שיבטחו אותם ושלחו אותם קדימה לבצע את המעצר עצמו. אני עשיתי בעיקר סריקות, לוקחים איזשהו תא שטח ומנסים להוציא ממנו רמזים. זה כחוט השערה בין למצוא אותם או לא למצוא אותם, בזכות מה שעשיתי.
עמיתי הוא סגן מפקד צוות סיירים ביחידה. באזרחות הוא עובד בחברת הייטק, מוכן תמיד עם תיק ברכב להקפצה, שתיקח אותו הרחק מהמסגן שבמשרד, לימים ארוכים בשטח. בעברי הרחוק הייתי מדריך טיולים, אבל האהבה לארץ וההיכרות נשארה, ומטיילים הרבה, ונשאר משם הרבה ידע. צריך הרבה סבלנות, צריך צניעות. לא לחשוב ישר שמצאת את הכל, ולא לחשוב ישר שאתה הבנת הכל מהר מאוד. ועוד בישראל מעודדים מההצלחה היחסית שהגיעה בסוף השבוע, ומשפחתו של מוחמד ארדה, מי שנחשב לראש החוליה הנמלטת, מאוכזבים מתפיסתו. אחיו שוחח היום עם כתבנו עמרי חיים. במשפחתו של המחבל מטילים על ישראל את האחריות לשלומו, ואינם מאמינים שינסה להימלט פעם נוספת. אני מחמלכם מסגוליתו כאלי. מחמל סוטות ישראליה מסגולית סלמתו. من اعترافك ما اخوك هو راح يحاول يهرب كمان مره في المستقبل بعد ما ظنش الكرات راح تحصن السجن وتغيروا المنظومه الاهليه تبعكم اللي فيش لا ظنش حدا يهرب كمان ועוד הקרב על הנרטיב מתנהל בתקשורת וברשתות החברתיות. אנשי כוחות הביטחון ממשיכים לאסוף מידע ולתרגם אותו בסריקות בשטח, ואנשי יחידת מרעול שמופעלת בהיקף גדול כל כך בפעם הראשונה מאז הוקמה במהלך מבצע שובו אחים, ממשיכים להתחקות אחרי עקבות וחפצים בשדות של עמק ישראל. עכשיו לקורונה. תוכנית ממשלתית שמתגבשת בימים אלה מנסה לקצר את התורים הענקיים במתחמי בדיקות הקורונה. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, איך זה אמור לעבוד? נכון רומי, ראינו כולנו גם בסוף השבוע האחרון את תורי הענק מחוץ למתחמי הבדיקות של פיקוד העורף. אנחנו מדברות על אותן בדיקות שהן המדויקות יותר אבל גם היקרות יותר, שאמורות על פניו לשמש רק ליציאה מבידוד או לשלילה של תחלואה אצל מי שחשו תסמינים. בפועל אנחנו רואות את המתחמים האלה הומי אדם, כי יותר ויותר אנשים שצריכים תו ירוק בוחרים לגשת למתחמי הבדיקות האלה ולא לאותן בדיקות מהירות, ולכן במשרדי הממשלה שוברים את הראש מה לעשות בעניין הזה ומגבשים תוכנית שאמורה להיראות ככה. קודם כל, תוקף הבדיקות המהירות, אותן בדיקות שנעשות במטרה להיכנס לאטרקציה כזו או אחרת, שהתוקף שלהן הוא היום יממה בלבד, אמור להיות מוארך ל-48 עד 72 שעות, כדי להביא לכך שהתורים במתחמים יקוצרו, כך שמי שצריכים תו ירוק לא יגיעו למתחמים של פיקוד העורף. מעבר לכך, בניסיון לוודא שרק מי שצריכים לצאת מבידוד או לשלול תחלואה יגיעו למתחמים האלה, תידרש ככל הנראה איזושהי הצהרה של מי שטוען שהוא נחשף לחולה מאומת במערכת ממוחשבת, שיגיד נחשפתי לחולה מאומת, או לחילופין הצגה של איזושהי הודעה שמצהירה שאותו אדם נחשף לחולה מאומת. לחילופין, כדי מי שיהיה מעוניין להיבדק כי הוא חש תסמינים, יצטרך להביא הפנייה מרופא. מעבר לכך, המטרה היא להוזיל עוד יותר את העלות לציבור של אותן בדיקות מהירות, בדיקות ביתיות, כך שהן יהיו מסובסדות והעלות תרד אפילו ל-10 עד 15 שקלים, כדי למנוע את תורי הענק במתחמי הבדיקות רומי. כן, כמו שראינו מחירים כאלה גם בעולם, תודה רבה. ליאל, אבל בינתיים, עד שהתוכנית תיכנס לתוקף, במתחמי הבדיקות צפויים שוב העומסים האלה, הפעם לקראת יום הכיפורים, ובעיקר אחריו, המתחמים שיושבתו בערב החג ישובו לפעילות רק ביום שישי, לא בצאת הצום. איתי שיקמן מדווח. אחרי העומס בראש השנה וביום המחורת במתחמי הבדיקות, המבט עתה הוא ללוח הזמנים הצפוף של יום הכיפורים, סוף השבוע וחג הסוכות. מה הפתרון שלכם? אתם שולחים עכשיו את חצי מהציבור הישראלי היהודי שפוקד את בתי הכנסת לרוב פעמיים במהלך יום כיפור לעשות בדיקות, ומה ההיערכות שלכם לזה? ערב יום כיפור בדיקת האנטיגן תהיה תקיפה עד ליציאת הצום, עד ליציאת יום כיפור. כך שכל המקומות, בתי כנסת, תפילות שמחייבות תו ירוק, בדיקת האנטיגן לא תוגבל ל-24 שעות, אלא תוכל לשמש גם ל-36 שעות. התוקף של הבדיקות המהירות אומנם יוארך ביום הכיפורים באופן חד פעמי אל מעבר ל-24 שעות, אך נראה שהיום הקדוש ביותר בלוח השנה העברי יביא שוב לעומסים במתחמי בדיקות ה-PCR של פיקוד העורף. בערב יום כיפור אנחנו נעבוד עד השעה 12, המעבדות יבדקו בצורה חלקית במהלך
כיפור, לא יהיו בדיקות במהלך יום כיפור, וגם בצאת יום כיפור, עד שנצליח לפרוס כבר יהיה 10 בלילה, אז גם כן לא יהיה שם, אלא יהיה רק היום שאחרי. מתחמי הבדיקות צפויים להיות סגורים קרוב לשתי יממות. התמונות שמגיעות מהמתחמים הללו היום אומנם מעודדות. היום זה חצי שעה, היינו ביום חמישי והיה שעה ורבע. אז היום זה בסדר. היום זה סבבה, אבל אתמול ראינו את התור מלמעלה. זה היה נראה יותר מ3 שעות אפילו. השבתת מערך הבדיקות לזמן ממושך יחסית, עלולה בהמשך השבוע להחזיר לחיינו את התמונות הללו. בינתיים, ואף שמקדם ההדבקה ירד אל מתחת לאחת, נראה שבבתי החולים התמונה הפוכה ומספר החולים קשה מאמיר. בימים האחרונים יש כן עלייה בחולים קשים. אם לפני שבוע דיברנו על ירידה בחולים, אז ביומיים האלה אנחנו מרגישים עלייה. אנחנו כרגע על 8 חולים, כולם לא מחוסנים. ואכן, לפי נתוני משרד הבריאות יש עלייה בנתונים. ביום ראשון שעבר מספר החולים שמצבם הוגדר קשה עמד על 679, היום מספר החולים שמצבם קשה עומד על 697. אתמול ב-12 בלילה קיבלנו 6 מאושפזים מחצות עד הבוקר. מה שיש לנו זה עלייה איטית מתמדת כל הזמן במספר המאושפזים. ומה הלאה, אחרי החגים, בבתי החולים מצננים את התחושה שהגל הרביעי כמעט מאחורינו ונערכים לתקופה ממושכת שבה יצטרכו להמשיך להפעיל את מחלקות הקורונה. בעיקרון דיברנו על זה, יאללה נעבור את הגל הזה, הוא יסתיים בסוף החגים ונסגור את המחלקה. אני פחות אופטימית בקטע הזה, אני לא יודעת מתי. שר הבריאות ניצן הורוביץ תקף היום את המשטרה והאשים אותה שחוסר האכיפה שלה הוא זה שמונע מהתחלואה לרדת. עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, הוא אומר את הדברים האלה בפתח ישיבת הממשלה, אבל לא ישירות למצלמות. נכון, אז לפני ישיבת הממשלה, לפני שראש הממשלה בנט מגיע, שר הבריאות ניצן הורוביץ משוחח עם השרים איילת שקד ואלעזר שטרן, ולמעשה מסביר להם למה כרגע אין ירידה בתחלואה הקשה בבתי החולים. בואי נראה את הקטע כאמור מלפני ישיבת הממשלה. יש לנו בעיה שהקו הירוק, גם לא אוכפים אותו, שר הבריאות קבע את זה, לא קיים, ואני רואה את זה בבתי חולים, זה תוקע לי. אז כאמור, השר הורוביץ אומר פירוש, בגלל שאין אכיפה של התו הירוק, זה כרגע מה שתוקע את בתי החולים, אנחנו רואים שם את התחלואה הקשה. אגב, הוא לפני כן מסביר להם שעיקר התחלואה הקשה, כאמור, אנחנו מכירים את הנתונים, זה בקרב הלא מחוסנים. עכשיו, במשרד לביטחון פנים שומעים את הדברים, וקודם אומרים, יש שיפור משמעותי בתקופה האחרונה מבחינת נתוני האכיפה שלנו, אבל הם אומרים, הקושי המרכזי הוא למעשה, ברגע שהממשלה החליטה לא להגביל את ההתקהלות, אין לנו דרך להיות בכל מקום. כלומר, אי אפשר לוודא שאירוע של 10,000 איש או אלפי איש, אכן כל האנשים בו על פי הכללים, ורק נגיד הערה, במשרד הבריאות כאמור רצו להגביל את ההתקהלויות, אבל ברגע שמשרד האוצר אמר שאין פיצויים, משרד הבריאות אמר, אנחנו לא מוכנים לקחת אחריות על קריסת עסקים בישראל. תודה, מיכי. עוד בפתח ישיבת הממשלה היום, כשהוא מודע היטב למצלמות ולמיקרופונים, ראש הממשלה בנט תקף בחריפות את סרבני החיסונים. הנה הכתבה של עמיחי שטיין. כרגע בעודנו מדברים, שני בחורים בני 40, בלתי מחוסנים, נאבקים על החיים שלהם. זה פשוט מיותר. זה מוות מיותר, זה מחלה מיותרת. את דבריו בפתח ישיבת הממשלה הקדיש ראש הממשלה בנט למסר המרכזי. בתי החולים מתמלאים כעת בעיקר במי שלא התחסן או טרם קיבל את מנת הדחף. אני שוחחתי בימים האחרונים גם הבוקר עם מנהלי מחלקות קורונה ואחיות קורונה בבתי החולים, הם אומרים כולם באמת את אותו דבר. מי שעכשיו מאושפז במצב קשה, הרוב המוחלט זה אנשים שהם לא מחוסנים כראוי. ממש ככה. בתוך ישיבת הממשלה, בנט היה ברור עוד יותר ומנומס פחות. הסבלנות שלנו ללא מתחסנים תמה. זה אירוע שלא מחוסן. אתה מעצמם. שהם לוקחים את המיטות. אבל לא רק הלא מתחסנים העסיקו היום את שרי הממשלה, אלא גם מערכת החינוך. זה הבידוד השני שלי. הראשון עוד היה יותר קל, אבל עכשיו אנחנו לקראת... אני עולה לכיתה י', יש עכשיו מגמות, יש המון מקצועות חדשים שאני צריך כאילו להיות עם החברים בכיתה.
חלק גדול מישיבת הממשלה הוקדש לנושא הבידודים ההמוניים במערכת החינוך, נושא שמעניין מאוד את משפחת הדר מאבני חפץ, ששלושת ילדיהם נמצאים בבידוד. ג' בנות נכנסה לבידוד, אחרי זה בנות נכנסה לבידוד, ואחרי זה כיתה א' בנים נכנסו לבידוד. ואיך זה להיות בבידוד? זה כיף או לא כיף? לא, בכלל לא. שרת החינוך יפעת שאשא ביטון אמרה כי צריך למצוא פתרון לבידודים, מתחילים פיילוט של כיתה ירוקה. יותר מ-90% מאלה שיוצאים לבידוד הם שליליים, ולכן בניהול סיכונים ייתכן שמה שנכון לעשות הוא לבודד רק את מי שמאומת. סבלנותם של הורי ישראל פשוט פקעה. שליחת הילדים לבידודים מסיביים ולא בפינצטה פשוט משתקת את מערכת החינוך, הורסת את הילדים וגורמת צרות להורים. בלתי אפשרי להמשיך ולחיות ככה. בנט והורוביץ תמכו. ראש הממשלה אמר כי נאמץ את המודל. יש רצון אז שהכיתה כולה לא תצא לבידוד, אלא כל הכיתה תעשה בדיקות ורק המאומת יצא לבידוד. שר הבריאות הורוביץ אמר, מהחודש הבא נוכל לעבור למודל שבו רק המאומת ייכנס לבידוד והיתר יערכו בדיקות. גם שרים נוספים הביעו תמיכה ברעיון. אנחנו כבר רואים תופעות של שיתוק כיתות שלמות וכמעט בתי ספר, נטל כבד על הילדים, וזה באמת לא יחזיק לאורך זמן. אם זה יצליח, אנחנו נוכל למזער את הנזק שתלמידי ישראל חווים היום, ולאזן בצורה טובה יותר בין הרצון שלנו לשמור עליהם ועל בריאותם, לבין הרצון שלנו שתהיה כאן שגרת חיים בריאה. ועד שתשתנה ההחלטה סביב הבידודים במערכת החינוך, לא מעט הורים יעברו לפחות יום או יומיים בשבוע בתורים של בדיקות הקורונה, בתקווה לתוצאה שלילית. כן, להיות הורה בקורונה מחייב אותנו לשכלל את יכולות ניהול הסיכונים המשפחתיים. לשלוח את הילד לבית הספר או לא, זו רק אחת הדילמות. הרי שמענו שיש גם מי שרוצה, בניגוד לעמדת כל צוותי הרפואה והמחקר, להדביק את הילד שלו בכוונה כדי שיקבל נוגדנים, תעודת מחלים ופטור מבידודים. אז בואו ננסה ללמוד מהמחקר ומהניסיון שנצבר בעולם, במספרים גדולים יותר מישראל, על תחלואת הילדים שעדיין מתחת לגיל החיסון. מאיה רכלין, מה אומרים המספרים בעולם? שלום רומי, אז כן, בכל זאת נתחיל כאן אצלנו בשביל קצת פרופורציות. היום בין החגים יש במערכת החינוך יותר מ-40 אלף תלמידים מאומתים. עכשיו תדמיינו שבכל פעם שאחד מאותם תלמידים נדבק, מסתובבת מהן מכונת מזל דמיונית. ככה דמיינו את זה גם בעמותת מידעת. זה נכון שברוב המקרים כשילדים חולים בקורונה, זו מחלה קלה וכמעט שאין תסמינים. אבל לפי הסטטיסטיקה, בין 10-30% מהנדבקים יכולים לדווח גם על לונג קוביד, תסמינים מתמשכים. כמה מתמשכים? במחקר בבריטניה החודש, אחד מתוך 7 ילדים שנדבקו, סיפר שגם אחרי 3 חודשים הוא עדיין סובל מתסמינים כמו כאבי ראש ועייפות. מכונת המזל הזאת יכולה לייצר גם תרחישים גרועים יותר. המספרים מארצות הברית מעידים על כך שכמעט 2% מהילדים שנדבקו הגיעו לבתי החולים. במספרים, 2,396 ילדים מאומתים הושפזו בארצות הברית בחודש האחרון. וכמעט חצי מהם, יותר מ-45%, בכלל לא סובלים ממחלות רקע. זאת אומרת שיש בארצות הברית עכשיו משהו כמו 1,099 ילדים שהיו בריאים לגמרי והגיעו לבית החולים רק בגלל קורונה. אז האחוזים נמוכים והמקרים הקשים מאוד נדירים, אבל ככל שנראה יותר נדבקים, נראה עוד ילדים בבתי החולים או סובלים מהשלכות גם הרבה מאוד זמן אחרי שהם החלימו. בחזרה אלייך, רומי. תודה רבה, מאיה. את עדכוני הקורונה לערב נחתום בעדכוני התחלואה הקשה בבתי החולים. ראש תחום הבריאות קטי דור מצטרפת מתל אביב, ואת מביאה ערב את הנתונים המעודכנים, נתוני התחלואה המעודכנים בקרב מי שלא חוסנו. נכון, זה מאוד מתחבר לדברים שאמר היום ראש הממשלה בנט. בבתי החולים מרגישים כבר זמן רב שמטפלים בעצם בעיקר בלא מחוסנים. אני יכולה לומר לך שמהנתונים של מספר המאומתים, אתמול היו למשל יותר מ-10,000 מאומתים, פי 35 יותר לא מחוסנים מכן מחוסנים. כלומר, מי שמחוסן כבר בשלוש מנות, הסיכוי שלו להידבק הוא כבר מאוד מאוד נמוך. בנגזרת החולים הקשים והקריטיים, פי 8 יותר הם לא מחוסנים ממחוסנים. ואני יכולה להגיד לך שבישראל יש 28 בני אדם שמחוברים למכונת אקמו,
זה המון, ומתוכם 86%, כמעט 90% הם לא מחוסנים. יש 33 נשים בהיריון ויולדות שמאושפזות בבתי החולים, כמעט 60% מהם הם לא מחוסנות, וגם 9 ילודים. ולפי מה שאנחנו שומעים מחברת פייזר, אנחנו מאוד מקווים שבעוד כמה שבועות, מקסימום חודש, חודשיים, כבר יהיה אישור של ה-FDA לחיסון של ילדים, אבל אנחנו שומעים גם על התופעה של מסיבות הדבקה. הורים לוקחים את הילדים שלהם כדי שידבקו בקורונה, אולי כדי שלא יצטרכו לחסן אותם, כי הם שומעים על החיסון שהולך וקרב. ואיגוד רופאי הילדים יוצא היום בקריאה להורים שלא לעשות את זה, כי זה מסוכן. אומר לי היום יושב ראש איגוד רופאי הילדים, פרופסור צחי גרוסמן, המנהג הזה מסכן את חייהם של הילדים ללא כל הצדקה הגיונית. עדיף להמתין לחיסון מאשר מסיבות הדבקה שעלולות להיגמר באשפוז. יש ילדים שהתאשפזו במצב קשה גם בגלל הקורונה וגם עקב סיבוכי הטרנד הזה, מסוכן מאוד. ובתוך כך, מיד אחרי החגים, הולכים לפיילוט של הכיתה הירוקה. שמענו על זה בכתבה של עמיחי. מקווים מאוד שילדים לא יצטרכו להיכנס לבידוד. אם יהיה ילד מאומת, הילדים יצטרכו לעבור בדיקות יומיומיות. זה יתחיל כפיילוט ב-200 כיתות, ואחר כך יעבור לכל מערכת החינוך אם הפיילוט הזה יצליח. אבל יש, המבקרים אומרים שיצטרכו יותר מדי בדיקות, ולא בטוח שהפיילוט הזה יכול להיות ישים ופרגמטי. תודה רבה, קטי. תודה. זה קרה לאור היום, לעיני עשרות הדיירים העמומים, כשבניין המגורים שלהם קרס בחולון יממה בדיוק לאחר שהתפנו ממנו. בעירייה התכוונו להרוס את הבניין הישן באופן מבוקר, אבל פשוט לא הספיקו. כתבנו שרון עידן ניסה להבין מה קרה שם בחולון, וחזר עם עוד סימני שאלה. כך זה נראה היום בחולון, קצת לפני השעה 3. במרכז חולון, בניין קורס יום אחרי שהוא מפונה מדייריו. אתמול הם קיבלו התראה לעזוב את הבניין, וכמה שיותר מהר. פשוט תצאו החוצה, יש סכנת קריסה. אנשים בחוץ, חוסר ודאות, 7 בבוקר, פיג'מות, ילדים, תינוקות. הייתה פה אישה, תינוקת בת 3 חודשים, אמרה תנו לי להוציא הריסה, לפחות שתישן, בהריסה, משהו, מטרנה, כלום. צוותי הכבאות וההצלה הוזעקו כבר אתמול לבניין בעקבות רעש של פיצוץ שנשמע, ולוחמי האש והשוטרים שהגיעו לאזור הבחינו בסדקים שנוצרו במבנה. הסדקים כל כך חמורים, הם הכריזו עליו מיד כמסוכן ופינו את האנשים. האירוע אירוע שגרתי, קיבלנו קריאה לצורך בפתיחת דלת. אחד הדיירים לא יכל לפתוח את הדלת. צוות כיבוי שהגיע למקום זיהה סדקים בסביבה של הדלק מהחלק החיצוני, עשה הערכת מצב מהירה והבין שיש פה סכנה ממשית. יצאנו, היינו עמומים, זה היה פשוט הזיה. עמדנו פה כולם, לקח לנו זמן עד שקלטנו מה קורה איתנו. הדיירים זועמים. לטענתם עיריית חולון הפקירה אותם, חלקם חולים, אחרים ללא מזון או תרופות. הם אפילו לא יודעים היכן יבלו את הלילה. הרגשנו שאין מאחורינו אף אחד. אין אף אחד. אנחנו איבדנו חיים שלמים ונזרקנו לרחוב, מה שנקרא. למתנס. עם קורונה, עם תינוקות, כמו שאמרתי, ועם מבוגרים. אין לי איך שחזר את זה. אין לי איך שחזר את זה. אין. היה פה ראש העיר? לא היה פה אף אחד, רק היום. ראש העיר בבקשה היום. הדיירים מרגישים שננטשו, חלקם אומרים הפכנו ממש להומלסים. הם פנו לעירייה שתעזור להם ברגעים הקשים האלה, כמי שנותרו בבת אחת חסרי כל. לפחות שידאגו לבסיס, לדיור, לאנשים שנשארו חסרי כל. אתה יכול לראות, אנשים בוכים פה, אנשים חסרי כל. לראש העיר בכלל לא בא. אם תעשה עליו כתבה שהוא שתה על 4 פרחים, אז הוא ירוץ להתראיין. אבל אם 32 משפחות גרות ברחוב עכשיו, עם כותונת, עם אנשים מבקבוקים של תינוקות, לא עניין אותו, הוא לא יוצא מהבית. המראות האלה מטרידים מאוד, וגם גורמים לחשוב מה יקרה חלילה במצב של רעידת אדמה באזורנו. לפחות הפעם, הדבר נותר מראש ולא הביא לנפגעים בנפש. הנפגעים בנפש, אבל שרון עידן, סמוך להריסות שם בחולון, רוב הדירות בבניין שקרס לא היו מבוטחות.
וזה סיפור רומי, משום שבעצם אחרי שראינו את המראות הבאמת מדהימים האלה היום במרכז הארץ, כאן בחולון, תראי, זה 32 משפחות, 32 דירות, 4 קומות, ואין כמעט לאף אחד ביטוח. האנשים כאן כרגע גרים ברחוב, בעצם לא ברור מה קורה איתם ממחר. שמעת את התלונות המאוד ברורות שיש להם לעיריית חולון. העובדה שאין ביטוח גם לבניין כמו שזה נראה עכשיו, ובוודאי לחלק ניכר מהדירות, אומר שבעתיד הנראה לעין, באמת לא ברור עד מתי, האנשים בעצם לא יקבלו שום מענה. שלחו אותם לישון על מזרנים במתנס בימי קורונה, הם אומרים אנחנו בכלל לא מסוגלים לעשות את זה, והם בעצם נמצאים גם בשעות האלה כאן ממש ברחוב. אלה דיירים שגרים פה. מעבר לזה רומי, עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, תראי, יש כאן הרבה מאוד מבנים בסביבה בני 40, 50, 60 שנה, שבעצם אנחנו יכולים לדווח לראשונה שכוחות של מכבי אש כבר ממחר יבואו ויסרקו כאן את הבניינים האלה, למרות שזה לא היה בתוכניות. הפוטנציאל כאן לאסון הוא כל כך גדול, תארי לעצמך מה היה קורה אם לא היו מפנים אותם אתמול בשעות הבוקר, שכבר ממחר אנחנו נראה כאן כוחות גדולים מאוד, וייתכן שגם פינויים נוספים של בניינים באזור הזה. מרכז חולון, מרכז גוש דן, שנת 2021, פשוט תמונות שלא יאמנו. רומי. כן, תם ולא נשלם. תודה רבה. ברק בן עמי, שרצח את ביתו התינוקת לפני כשנה וחצי בהוד השרון, הודה והורשע היום ברצח, וגם בניסיונות הרצח של אשתו ושל בת נוספת. במסגרת הסדר טיעון הוא צפוי להישלח למאסר עולם ולעוד 20 שנות מאסר. הכתבה של עמוס שפירא והדס גרינברג. היום הוא יום קשה שחיכינו לו שנה וחצי. בבוקר הטבח לא הצלחנו לצעוק. זה הרגע שבו אנחנו צועקות לעזרה. בית המשפט המחוזי בלוד הרשיע היום את ברק בן עמי ברצח ביתו גוני בת 10 חודשים, בניסיון רצח אשתו לירון וביתם הפעוטה בת 3. חסרונה של גוני מורגש בכל יום ובכל רגע מאותו בוקר שבו הוא רצח אותה באכזריות. הוא רוצח מנוול שהעיז לקרוא לעצמו אבא. זה לא אבא, זה מפלצת, שיהיה ברור. בן עמי, בן 37, מהוד השרון, הודה במסגרת עסקת טיעון בעבירות שיוחסו לו, וצפוי לשאת עונש מאסר עולם ועוד 20 שנות מאסר. הנאשם הודה בעובדות כתב האישום, מדובר בהחלט במקרה קשה, טרגי ביותר. אני לא זוכר מתי בא אדם ומודה בכתב אישום ככתבו וכלשונו, ללא כחל וסרק, ויש בכך כדי להצביע להחרטה הכנה האמיתית שלו. אתה רוצה להגיד משהו? אנו הקורבנות מבקשות להעניש בחומרה את הרוצח שלנו, שלמעשה במשך שנה וחצי לא לקח אחריות על המעשים שלו. כזכור, במרץ 2020, במהלך ויכוח בבוקר עם רעייתו בביתם בהוד השרון, בן עמי החל להכות את דרור ולדקור אותה ואת בנותיו בכל חלקי גופן. כשהיא פצועה קשה, הצליחה דרור לזחול מחוץ לביתה ולהזיק עזרה, מה שהציל את חייה וחיי ביתה בת 3. מטרתו הייתה להשמיד, והוא הצליח. את הגוף הפיזי אפשר לרפא. אפשר לנתח, לשים תחבושת ומשחה, אבל הפצעים הנפשיים, הם נשארו והם פתוחים והם כואבים. גם אם לא צעק, צלחנו צועקות. ברק בן עמי, לכלא, עכשיו. היום הגיעו רבים ללוות את דרור ביום הקשה הזה בבית המשפט. לאחר שבשבוע האחרון פתחה בקמפיין בבקשה לתמיכה ציבורית לקראת הדיון. באנו להראות למפלצת שיש מחיר למעשים הנפשעים שהוא עשה. לגוני המלאך שלנו, התאור, אין הקלות בעונש, ואנחנו באנו לתבוע את הדם שלה. דרור עדיין גרה עם ביתה הבכורה באותו הבית בהוד השרון, בו אירעה הטרגדיה הקשה. המשפט עודנו מתנהל, והיא מחכה. רק ליום בו בן עמי ייכנס לכלא לכל חייו. אדם כזה אסור שישוחרר. מגיע לבת שלי לגדול בשקט ושלווה. איתן בירן, בן השש, הניצול היחיד באסון הרכבל באיטליה, עומד בחודשים האחרונים במרכז מאבק משמורת קשה מאוד. בית המשפט באיטליה החליט שהאפוטרופסית של איתן תהיה דודתו איה, אחותו של אביו המנוח. ואתמול, סבא של איתן מצד האם, שנהרגה גם היא באסון, העלה את איתן על מטוס לישראל, ולטענת דודתו, איה, חטף אותו ממנה.
בריאיון בלעדי וראשון בעברית, היא מספרת לכתבתנו באירופה, אנטוני ימין, גם מדוע בחרה לשתוק עד עכשיו. אחרי שחשפנו לראשונה כי איתן בירן, הניצול היחיד מאסון הרכבל באיטליה, הוא עבר אתמול לישראל בניגוד להסכמת דודתו איה בירן נירקו, האפוטרופוסית החוקית שלו, היום היא מדברת לראשונה. את ואני, אנחנו מדברות כבר חודשים, על גבי חודשים, ולמרות כל הדברים, עד לשלב הזה לא הסכמת להתראיין. למה בעצם? כי אני מאמין שלי הוא שכל מה שעולה לאינטרנט וכל מה שעולה לחדשות, בסופו של דבר חוזר. ועכשיו הייתנו ילד בן 6, והאינטרנט הוא עוד לא כל כך מכיר אותו, אוטוטו, הוא פשוט יכניס את השם שלו לגוגל, והוא יחפש, והוא ימצא את הכל שם. אתמול בלילה ניגשה למשטרה המקומית והגישה תלונה על חטיפה. ב-11:30 בבוקר הגיע שמואל פלג, סבא שלו, לקחת אותו, ואני נותן, בעצם מעבירה לו את איתן עם ההליכון, כי איתן הולך עם הליכון, ובגלל שזה אמור להיות יום ארוך, אני גם נותן את הכיסא גלגלים, כי אולי איתן יתעייף ולא יהיה לו כוח ללכת יותר, שיהיה להם גם את הכיסא גלגלים, הולך עם סבא. כבר חודשים שבין שני צידי המשפחה מתקיים מאבק על הילד. מהצד של אמו טל בירן, זיכרונה לברכה, עומדים סבו וסבתו, כמו גם האחות גלי פלג, ומן הצד האחר, הדודה איה, אחות של אביו של איתן, עמית בירן, זיכרונו לברכה. אז אני מתחילה טלפונים, טלפון לשמואל, וטלפון לאסתר, שהסבתא, וטלפון לאחד, וטלפון לשני, וטלפון בצורה מחזורית, ללא הפסקה, ואין תשובה מאף אחד מהם. עד שאני חושבת שבערך שעה אחרי זה, 45 דקות אחרי זה, אני מקבלת הודעה, איתן הגיע הביתה. אבל איתן לא הגיע הביתה, אני נמצאת החוצה, אני מסתכלת בחוץ, אולי הם חנו את הרכב, והם כאילו... לא הבנת בכלל, לא הבנת את המסר. על פי החשד, שמואל פלג, סבא של איתן, הוציא אותו מאיטליה באמצעות מטוס פרטי. הוא החזיק בדרכונו הישראלי של איתן, זאת על אף שהשופטת דרשה ממנו להשיב את הדרכון לאיה. אני לא אמא של איתן, אני לא יכולה להיות אמא של איתן, אבל אני הדמות האמאית בבית. ובמשך החודשיים וחצי הראשונים, כמעט 3 חודשים, אנחנו ישנו על המזרון שלנו בחדר ילדים, כדי שאם איתן מתעורר בלילה, אנחנו שמה, אני שמה לידו. במעשה שלו עבר לכאורה שמואל פלג על אמנת האג בדבר חטיפת ילדים. לפי האמנה, המשמורת צריכה להיקבע במקום מגוריו הקבוע, ואוסרת על העברת ילד ממדינה למדינה ללא הסכמת הוריו או האפוטרופוס שלו. ומה שאני יכולה רק לקוות, זה לשיתוף פעולה מלא של הרשויות בישראל עם הרשויות באיטליה, כדי שאיתן יחזור הביתה, כי זה הביתה שלו, זה הבית שלו. הילדה שלי... שהיא בגיל של איתן, קמה היום בבוקר ואמרה לי, אמא, את יודעת שאני נורא דאגתי לאיתן אתמול בערב? אני יכולה ללכת לבדוק מה שלמה אם הוא מתעורר כבר? הייתי צריכה לספר לה שאיתן לא נמצא. אחרי שבועות שבהן משפחת פלג השמיצה את איה בתקשורת, היום הם ממעטים לדבר. אנחנו כרגע דואגים למצבו הבריאותי והנפשי, דואגים לו. לא ברור בשלב הזה כיצד ישראל מתכוונת לנהוג. מבחינת משפחת פלג, הבית של איתן נמצא בישראל, למרות שלא חי בה מעולם יותר מכמה חודשים בשנה. מבחינת משפחת בירן נירקו, הבית של איתן נמצא באיטליה, שם בילה את רוב 6 שנות חייו, שם גר ליד דודתו, ובילה את השנתיים האחרונות, עם סבו וסבתו מצד אביו. אם יש סיכוי שאיתן רואה אותך, מה את רוצה להגיד לו? שאנחנו אוהבים אותו, ושאנחנו מחכים לעשות לו פורמיקה פורמיקה בבטן, ושאוליבר החתול שלו מחכה לו פה. אנטוניה ימין, ברלין. ומשפחת פלג, משפחת אמו של איתן שמתגוררת בישראל, נמסר. הבאתו של איתן לישראל נעשתה באופן המגשים את צוואת הוריו. הוא לא נחטף, אלא נמצא בחיק המשפחה, עטוף באהבה ובחום כפי שראוי שיהיה לו.
סדרת הכתבות שלנו השבוע בין ראש השנה לכיפור שואלת מי הוא יהודי בישראל 2021. בפרק הראשון פרשננו יאיר אטינגר חוזר לאח דניאל, יהודי שהמיר את דתו במהלך השואה וביקש הכרה כחלק מהעם היהודי. הוא גם חושף את החידוש האחרון, הבדיקות הגנטיות שעליהן מפנים מבררי היהדות מטעם המדינה כדי לקבוע מי הוא יהודי. ומה הציבור הישראלי חושב על כל זה? יהודי טוב, התחלנו. מי הוא יהודי? אני בטוחה שזה תלוי את מי אתה שואל. מי הוא יהודי? וואי, זה שאלה, מה זה קשה? באמת. שבילי גם חייל, זה, הוא יהודי מספיק. חייל? חייל. גם אם הוא לא יהודי על פי הלכה? גם לא. גם אם הוא שומר על המדינה, דואג למדינה, כן. לדעתי, בן אדם שמשרת בצבא הוא יהודי קדוש. דבר ראשון, מי אני? יהודיה. לפני ישראלית? לפני ישראלית. אני קודם כל יהודיה. זו אחת השאלות הכי עתיקות בתולדותינו. בארץ ישראל קם העם היהודי. וספק אם היא ניתנת לפתרון. אז זה לא קשור לשמירת מצוות, זה לא קשור לכמה הוא נחמד או לא. הוא יכול לאכול חזיר ביום הכיפורים. נולד לאמא יהודיה, יהודי. היא היסטורית, פילוסופית, דתית, והיא גם אישית. היא יורדת אל מעמקי הרגש והזהות של כל יהודי כמעט. חשוב לי להיות יהודי, חשוב לי להרגיש שאני משתייך לעם הזה, זה ממלא אותי, זה נותן לי סיפוק, זה נותן לי כבוד, זה נותן לי ייחודיות. בישראל, למי הוא יהודי, יש משמעות מעשית. מי זכאי לעלות ולהתאזרח, מהו גיור, ומי רשאי להתחתן כדת משה וישראל. אתה יכול להיות אדם נפלא, אתה יכול להיות אדם מקסים, אתה יכול להיות ציוני, אתה יכול לשרת בצבא ולהיות איש טוב, אבל לא יהודי. לא חייבים שכולם יהיו יהודים, אנחנו לא מיסיונרים. הכל מתחיל בפער הדרמטי בין ההגדרה ההלכתית ובין המציאות הישראלית. רשמית, המדינה אימצה בשנת 1970 את ההגדרה ההלכתית. לפי חוק השבות, יהודי הוא מי שנולד לאם יהודיה או שהתגייר ואינו בן דת אחרת. אבל באותה נשימה, המדינה גם מעודדת נכדים של יהודים לעלות, ובגץ בפסיקת ריאה הרחיב את זכות השבות אפילו לאלמנות של נכדי יהודים. קמפיין פופוליסטי, ציני וזול, שמאפשר להם, להכניס לארץ מאות אלפי גויים. בשנים האחרונות, רוב העולים לישראל אינם יהודים על פי ההלכה, ונראה שהעימות רק מחריף בין היהדות ובין הישראליות. רוזנר, אתה מין יהודי שאוהב סקרים. האמא היהודיה זה מותג עדיין מאוד חזק? כן, זה מותג חזק. בסקר של אתר המדד כאן חדשות, בפיקוח הפרופסור קמיל פוקס, מצאנו, הנתון הקובע בסופו של דבר הוא האמא היהודיה. אתה יכול לראות את זה במספרים, בגרף הזה יותר מ-70%, למעשה למעט החילונים, שמוכנים לקבל בשיעור יותר גבוה גם אבא יהודי או מוצא יהודי, אצל רוב המגזרים האחרים, אמא יהודיה זה מה שקובע. משבר מי הוא יהודי הראשון, תמון מתחת למצבה הזאת, בבית העלמין הנוצרי של חיפה, ובעצם גם מעליה. יש לך מושג מי שם את המגן דוד הזה? אין לי מושג מי עשה את זה, אבל זה, זה יפה. תראה, אתה שם לב, המצבה שלו היא חריגה כאן. כל המצבות עם צלבים. אני לא חושב שאני רואה כאן צלב. קודם כל, אבנים על קבר זה לא מנהג נוצרי. זה הקבר היחיד פה בלי צלב. יכול להיות שכאן יש. לא, יש צלב. לאחרונה, ביום השנה ה-23 לפטירתו, גילינו שמלחמת זהות עדיין ניטשת מעל קברו של שמואל אוסוולד רופאייזן, האח דניאל. יכול להיות שהיה כאן צלב שמישהו הסיר אותו? כן. הנה, זה הסיפור. אתה רואה, יש כאן גומות כאלה, מישהו הסיר את הצלב. נכון. זה מה שקרה פה. ואז מישהו הניח את האבנים האלה כצלב. ליד המגן דוד. כן. טוב, בוא. מה שהוא זה הוא, אנחנו לא גונבים ממנו. גם זה וגם זה. שנות השואה עברו על רופאייזן במנוסה ובזהויות בדויות, עד שהתגלגל לתפקיד מתורגמן של מפקד משטרה גרמני בבלרוס. את תפקידו הוא ניצל כדי למסור ליהודים בגטו מיר נשק ומידע, כולל מידע מוקדם על הכוונה להשמיד את הגטו.
מאות ניצלו בזכותו. רגע לפני שהנאצים סגרו עליו, הוא מצא מסתור במנזר קתולי, ושם בחר להתנצר. אחרונים שנשארו במיר, כל מי שנשאר בחיים מאז, זה בזכותו. להציל מאות אנשים, שמה, אין כזה, אין איזו תופעה חריגה, ואז גם התנצר, כן? עשור לאחר קום המדינה, אז כבר קומר קתולי, רוף אייזן בא מפולין לישראל. הנה כאן, בתיעוד נדיר, במנזר סטלה מריס בחיפה, מטביל תינוק לנצרות. הוא ביקש הכרה במסגרת חוק השבות, כמי שמשתייך ללאום היהודי, גם אם לא זנח את אמונתו הנוצרית. בגץ, בעתירה מפורסמת שנלמדת עד היום, דחה את בקשתו, אבל לרוף אייזן התאפשר לחיות בישראל עד סוף ימיו. אוסוולד לא יכול היה לקבל את חסיד אומות העולם, כן? כי הוא לא מגוי אחר, הוא מהעם היהודי. אבל מה זה חסיד אומות העולם? זה לא אומות האחרות, אבל הוא בין העם היהודי. ובסופו של דבר, הוא קיבל את אות המציל היהודי מבני ברית, וזאת התעודה שהוא קיבל. הוא כבר לא היה בחיים כשזה היה, אנחנו קיבלנו את זה בשמו. וכאן כתוב, לא תעמוד על דם רעך, כל ישראל ערבים זה לזה. וזה בדיוק אוסוולד. זה בדיוק מה שהוא עשה, לא במילים, אלא במעשים. הבעייתיות בפסיקה הזאת, וגם בפסיקות אחרות, היה אחרי זה את בגץ שליט, ויש הרבה בגצים וסיפורים סביב מה זה יהודי וסביב מה זה ישראלי. הבעייתיות נובעת מכך שלא בית המשפט, בכלים שלו, הוא זה שיכול בכלל, או צריך בכלל, לקבוע בסוגיה כל כך כל כך בעייתית כמו מי זה יהודי. עופר אדרת כותב על השואה ועל פרשות מי הוא יהודי, ובשנים האחרונות הוא גם חלק מהסיפור. בעיסוק שלי אני כותב בעיתון הארץ על היסטוריה, ובמיוחד על היסטוריה יהודית, והמון על השואה, והמון על זהות, והמון על דברים מורכבים שאני חלק מהם. ברגע שהרפורמים אמרו לי בטלפון, לא יכולים לחתן אותך, אמרתי, אני לא מוותר על חתונה שיהיה בסממנים יהודים. אבא שלי עשה לנו את החופה. מי זה אבא שלי? גיורא אדרת, נינו של הרב הגאון האדרת, אליהו דוד רבינוביץ' תאומים, שבקברו בהר הזיתים הבחינו לאחרונה בחרכים, כי הוא התהפך בקבר כמה וכמה פעמים אחרי שהוא ראה שבן הנין שלו נישא לקתולית. יזוסק? מה הוא יזוסק? מה זה קבוסקה? יזוסק, תק? את אותי כתותו יסטותי? אני אוהק אינג'ל קטן, נכון? למזוזה לקח זמן להתרגל לעובדה שסנטה מריה פה היא על הקיר, וכשדפקנו את המסמר המזוזה נפלה, אבל אחרי זה היא חזרה, ועכשיו הם שוכנות זו לצד זו בשלום ויחסים טובים ואחווה, נכון? כן. מיכאל, הבן של אופר היהודי וקרולינה הקתולית, רק בן 2.5, אבל הוא חלק מקבוצה גדולה של 440 אלף ישראלים עם זהות מורכבת של דת ולאום. יש לי לפעמים פחד שאולי מישהו בגן או בבית ספר אומר למיכאל פעם יום אחד שאתה לא מספיק יהודי או אתה לא ממש מספיק חלק שלנו. אבל אז אני כל הזמן חושבת, הוא לא 100% או 50% של משהו, הוא 200%. וככה צריך לחשוב על זה. מדינת ישראל נהגה בצורה נפלאה כלפי אשתי קרולינה, הנוצריה הקתולית. היא אפשרה לה בסופו של דבר לחיות כאן במשפחה, אז אני מאוד מאוד שמח ובאמת מוקיר תודה לאפשרות הזאת. הטענה שלי היא הרבה יותר מורכבת, היא לא כלפי נגיד המדינה, היא כלפי היהדות עצמה. והטענה שלי היא הולכת לחלל האוויר ואני לא יודע אפילו למי להפנות אותה. אז מאותה בחינה אני גם לא מצפה שמישהו יבוא עכשיו וייתן תשובות למורכבויות האלה. אולי חלק מהטיפול והתרפיה זה פשוט להציף את המורכבות ולהכיר בה. לאו דווקא לפתור אותה. אנחנו רואים את עצמנו כקבוצה מורכבת. קרולינה היא לא יהודיה, אני כן יהודי, ומיכאל יהיה מה שמיכאל יהיה, ואנחנו ביחד בונים את זה. אבל גם כקבוצה, כמשפחה, אנחנו חלק של עם ישראל, כי אנחנו ישראלים. קרולינה אדרת היא 100% קתולית, אבל מה עם אזרחים ישראלים שלפי ההלכה הם לא יהודים ועדיין אין להם דת אחרת? כאן מדובר במאות אלפים ומולם ניגשת עכשיו המדינה עם כלי חדש שעשוי או עלול לשנות את המשחק בשאלת מי הוא יהודי.
עם השנים, משהו השתנה בהגדרות של מי הוא יהודי אצלכם? לא, לא. ההגדרות של מי הוא יהודי הן הלכתיות, ולכן הן לא משתנות. מה שכן השתנה זה הכלים שפיתחנו. דיברנו עכשיו על בדיקות גנטיות. זה דבר שלא היה קיים לפני 5 שנים. זה דבר שהצלחנו לתת לו פלומבה הלכתית, שהיום ההלכה מכירה בדבר הזה. זה כלי חדש יחסית, ההלכה מכירה בו. זה כלי מסוכן מאוד. אני אומר, הכלי הזה יכול להיות מסוכן אם היינו משתמשים בו ככלי מדף, שכל אחד שמגיע לפה, לא היינו תורכים לחפש מסמכים ולא סבתות, היינו אומרים, תעשה בדיקה גנטית ונבדוק אם אתה יהודי. זה לא מה שאנחנו עושים. זה לא משהו יהודי לעשות דבר כזה. זה פשוט לא יהודי. זה לא הלכתי, אין לזה במסורת היהודית. אנחנו מקבלים אנשים. כל היהודים בחסד קשיבים הם. זה מה שמופיע בשולחן ערוך. אז לא צריכים כל מיני דברים הזויים כדי לשכנע מישהו על הזהות שלו. סוף סוף, אחרי 2000 שנה, אנשים חוזרים למדינת ישראל ומאמינים שהם יהודים ויש להם זהות יהודית והם רוצים לקשור את גורלם לעתיד של העם היהודי ומשרתים בצהל למשל. אנחנו צריכים, עלינו חובה לעזור להם, לא לדחוק אותם. והנה מקצוע במם שאולי לא הכרתם, מברר יהדות. פקיד בבתי הדין שאמור לאשר למי שיהדותו מוטלת בספק ומעוניין בכך להתחתן כדת משה וישראל או חלילה להיקבר. כדי לאמת את המידע הזה ולראות שאכן הוא יהודי היה במקור, חיפשתי בארכיון של יד ושם. האינטרס שלכם פה הוא לאשר יהדות או לדחות יהדות? האינטרס שלנו הוא לרדת לחקר האמת. אבל כשאנחנו מצליחים להוכיח שאדם הוא יהודי, ואגב, זה 95% מהמקרים, כלומר, מתוך 4,000 תיקים שמגיעים אלינו בשנה, 95% יוצאים פה עם אישור יהדות, אין שמחה יותר גדולה מזו, ובמיוחד במקרים מהסוג הזה, כשמדובר באנשים שנטמעו בעקבות הצרות שהיו עם הקומוניסטים ועם הנאצים, עם כל הסיפורים, כשאתה מגלה בעצם שהמקור הוא יהודי, ואתה מצליח להוכיח שהיא יהודיה, ואתה מציל משפחה, כי בעצם הם יהודים, זה לא שאני גיירתי אותם. כלומר, אני לוקח עכשיו מישהו שכמעט, כמעט, כמעט נשמט מהעגלה של עם ישראל, תופס אותו מיד באצבעות, בקצה ככה, לפני שהוא לגמרי נעלם לי, מצליח להרים אותו לעגלה. רוזנר, הבעיה של רוף אייזן היא בכלל לא הרבנות. באים שופטי בג"ץ ואומרים, דווקא מבחינת ההלכה הוא יהודי כשר. הבעיה שלהם זה עם ההגדרה החילונית דווקא. דעת הקהל לא תקבל אדם שהוא גם נוצרי וגם שייך לעם היהודי. מה אומר הציבור 60 שנה אחר כך? תראה, או ששופטי בג"ץ טעו, או שבגלל שעברו כמה עשרות שנים, הם טועים ביחס להיום, כי כמו שאתה יכול לראות, 82% מהיהודים היום, כאשר אנחנו מציגים להם מקרה כמעט זהה, אומרים לנו, האיש הזה יהודי. חזרה לרוף אייזן, האיש שיפגיש את המדינה עם הקונפליקט הגדול של שאלת מי הוא יהודי, הפער בין הלאומי לדתי. והקונפליקט הזה נמשך בין ההלכתי והממלכתי, בין הרבנות לחוק השבות, בין מי שמרחיבים את המושג יהודי לאלה שמצמצמים. הוא נקבר בטקס קבורה נוצרי ואבא אמר קדיש. עם הכמרים מסביב ועם המשפחה מסביב. אני ביקשתי מראש המנזר, אני הלכתי לראש המנזר, ביקשתי שהוא ייקבר בבית הקבורות הנוצרי בחיפה ולא במנזר עצמו, כי אז לא הייתה לנו גישה בכלל לקבר. שרים רדפוני חינם ומדבריך פחד ליבי. בפיקודיך אתבונן, על כן סניתי כל אורח שקר. אוסוולד שמר על דרך ארץ, על להיות בן אדם במקום שכולם הפכו להיות חיות טרף. אז מהבחינות האלה הוא שמר על כל מה שכתוב כאן. אז אולי אומר את דתו, אבל מבחינת דרכו בחיים, אני מאמין שהדרך שלו הייתה דרך יהודית לגמרי. בפרק הבא. אני גר פה, מדינת יהודית, אז אני יהודי. איך אתה מרגיש פה, זווית של הצופים, זה משהו שונה, אבל אני מרגיש יהודי, ובאמת, אני אגיד לך יותר מזה. אני עובד פה ואני מגדל את הדור הבא יהודים להגיע לפה. זה מחר, ולפני דקות אחדות נשמעת אזעקת צבע אדום בסדרות ועוטף עזה. איתי בלומנטל כתבנו הצבאי על קו הטלפון. זה כבר ערב שלישי ברצף של התראות כאלה. נכון, שוב התראה צבע אדום בסדרות. צריך להגיד, כרגע בודקים האם נורתה רקטה מרצועת עזה והאם הופעלה מערכת כיפת ברזל. גם הלילה צה"ל תוקף ברצועת עזה בתגובה לרקטה
שנורית מהרצועה, וגם שלשום עוד רקטה שנורית מהרצועה לאחר לחידת שני המחבלים הראשונים שנמלטו מכלא גלבוע. צריך להגיד קצר, ממש לפני רבע שעה רמטכ"ל כוכבי מדבר בסיום קורס חובלים, והוא מעביר מסר מאיים גם לגבי סוגיית עזה, ואומר שצה"ל מגן בגבול רצועת עזה, אנו לא נקבל הפרת ריבונות מכל סוג שהוא, אנחנו תוקפים על כל הפרה, ואם המצב יסלים, חמאס ורצועת עזה ישלמו מחיר כבד. כאמור, קצר לאחר הדברים של הרמטכ"ל, התראה צבע אדום בשדרות. טוב, איתי, כמובן שתשוב איתנו, אלינו, במידה ויהיו עדכונים נוספים לגבי הירי הזה. תודה. נמשיך לכתבה שהכנת מוקדם יותר. ביום שבו יושב ראש הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית מבקר בטהרן, שר הביטחון גנץ חושף כאן את צבאות הטרור המאורגנים של טהרן. מיליציות ממדינות שונות כמו עיראק, תימן, לבנון וסוריה, שמתאמנות שם בהפעלת כתבמים, כלי טייס בלתי מאוישים, כלי טייס בלתי מאוישים. כתבנו לעיני צבא איתי בלומנטל עוקב. יושב ראש הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית רפאל גרוסי הגיע הבוקר לביקור דרמטי בטהרן למפגש עם ראש הארגון לאנרגיה אטומית של איראן. The continuity of the operation of the agency's equipment here, which is indispensable for us to provide the necessary guarantees and the information to the IAEA and to the world that everything is in order. בדוחות מסווגים שהפיצה סבא בשבוע שעבר, נטען שאיראן מעשירה אורניום בכמות גבוהה ולא מאפשרת לסוכנות לפקח על הפעילות במתקנים הגרעיניים שלה. כך למשל לא קיבלה אישור להחליף כרטיסי זיכרון במצלמות, דבר שעלול לפגוע ביכולות הבקרה אחרי הכנסת ציוד חריג או החלפת צנטריפוגות. توافق کردیم که برای تعویض کارت‌های حافظه دوربین‌های نظارتی. סוגיית הגרעין האיראני עלתה הבוקר גם בפתח ישיבת הממשלה, כאשר ראש הממשלה בנט קרא למעצמות לחזור בהן מהסכם הגרעין ולדרוש מאיראן תשובות על התנהלותה. האיראנים מתקדמים באין מפריע בתוכנית הגרעין. הם מתעלמים מהנחיות הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. פשוט מצפצפים ומנסים להעלים את העובדה שמטרת התוכנית שלהם הייתה ונותרה נשק גרעיני. הלילה ניסו מלאטים מתאבדים מתוצרת איראן לתקוף יעדים אמריקניים סמוך לנמל התעופה ארביל בצפון עיראק. תודה רבה. הבוקר חשף שר הביטחון בני גנץ מתקן צבאי בשטח איראן, שבו מכשירה הרפובליקה האסלאמית מיליציות שיעיות בהפעלת מלאטים מתאבדים. בבסיס קשן, צפונית לאספהאן, מתבצעות בשנים האחרונות ההכשרות לכוחות האיראנים, וגם לשליחים מתימן, סוריה ולבנון, עיראק ועוד. התנהלותה חסרת הגבולות והמעצורים של איראן בהתפשטות הטרור רק מדגישה את הסכנה של הגעה שלה לפצצה גרעינית. דוחות הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית שמתפרסמים בימים אלה מטילים אולי לראשונה מזה עשור ספק כולל במהות האזרחית של תוכנית הגרעין האיראנית. השבוע התכנסו המדינות החברות בסבא לדון בסוגיית הגרעין האיראני, גם מבחינתן החיפוש אחר מתווה מקובל עדיין רחוק מסיום. עכשיו לחיים עצמם. לפני שנה ותשעה חודשים, כשהמגפה פרצה, מגפת הקורונה, והתחלנו כולנו להתבודד ולשמור על ריחוק פיזי, יעל אברהם, מבת ה-16, הובחנה כחולה בלוקמיה, בסרטן הדם. מאז יעל מטופלת ומסתגרת במחלקה האונקולוגית באיכילוב, ולמרות הקושי, היא גם לומדת משם לבגרויות. לאחרונה, יחד עם שותפתה למחלקה נועה, סיימו השתיים את הבחינות בהצלחה, ואוריה אלקיים, כתבנו, היה שם. באירוע צנוע בחצר בית החולים איכילוב הסתיים המסע של יעל ונועה. אתם נגיד, היינו אומרת לכם לפני שכל אחת נכנסה לתוך הסיפור, אם הייתם יודעות שיש לכם כאלו כוחות, אבל זה היה המסע של גילוי כוחות שיש לכם. אולי זאת טעימה לעולם שאתם התמודדתן איתו, שהוא
פתאום נדרשתם לכל כך הרבה וגיליתם גם בתוכו כל כך הרבה כוחות נפש מדהימים. בין טיפול לטיפול במלחמה שלהן בסרטן, הן הצליחו לעשות מבחן ועוד מבחן, עד שהשיגו תעודת בגרות. כואב לי הראש מהטיפולים, כואבת לי הבטן. בבגרות הראשונה שלי הקיתי חצי מהבגרות. סליחה על החדר שלך, דוקטור טוטן, ניקו הכל. וישנתי בכל הבגרויות, עשיתי שנץ. יעלי יקרה. מרגש כל כך לחגוג איתך את התעודה הזאת. את יעל אברהמי ליווינו ברגעים ששוב הרגישה מנצחת, כל יכולה. מרגש. לא חשבתי שאני אסיים. אני לא ראיתי את עצמי עושה בחינות, וכאילו כל הצוות והמשפחה והחברים אמרו לי, תקשי, מה יש לך להפסיד? סוף השבוע הרביעי של המחלה כבר הייתה בגרות. ויעל אחרי שבועיים כבר הרגישה יותר טוב. פשוט מה. למדת את החומר לבחינה. אחרי שבועיים היא כבר נבחנה. כבר שנה ותשעה חודשים היא בזירת אגרוף עיקשת עם הסרטן. אני מתמודדת עם לוקמיה היי ריסק, סרטן הדם. וזה מסע ארוך, זה קשה. לא נחמד, זה המון טיפולים, המון דברים לא צפויים. לטיפולים יש תופעות לוואי מאוד קשות. עכשיו היא מרשה לעצמה לעצור לרגע ולשחזר את שעבר עליה. המחלה הסרטן פגע לי במערכת העצבים, והוא טיפס מאוד גבוה בגלל שזה בדם, והוא כבר הגיע בשלב מאוד מתקדם שלו, וככה בעצם גילו את המחלה, זה הגיע לעיניים, ופשוט יום אחד הפסקתי לראות. והמחלה שבאה במפתיע לימדה אותם מושגים שאנחנו למדנו רק זמן מה מאוחר יותר בגלל הקורונה. המחלה התגלתה לפני הקורונה, סגר הראשון, 3-4 חודשים, ועוד לא היו מסכות, ואני זוכרת שכל החברות שלי באו כבר לבקש ממני מסכות, כי הם ידעו שלי יש בבית, כי אני בכל מקרה הייתי חייבת להסתובב עם מסכה, כי המערכת החיסונית שלי ממש נמוכה. גם משפחתה נאלצה להסתגל למציאות חדשה. הכל מתהפך בבת אחת, מפסיקים את כל הפעילות הרגילות, ובמחלה הזאת יש מספר שבועות שנשארים בבית חולים, לא יוצאים הביתה. גם אני, גם אשתי, עסקנו לעבוד והיינו פה. ובתוך המערבולת הזו, היו גם רגעים של תקווה ושל אושר. שיער צמח לאחרונה, הוא התחיל לצמוח בערך לפני 3 חודשים. זה פשוט רגע אושר שכאילו אני מתחילה קצת להיראות יותר כמו עצמי. בימים אחרים בריאים יותר, יעל בילתה בעיקר בסטודיו למחול, לימדה היפ-הופ וחלמה לקטוף את השמיים. כמה זמן את כבר לא רוקדת? שנה וחצי, מאז שאני חולה. אני אוהבת לרקוד, אני רקדנית. ועכשיו אני לא יכולה לרקוד, אני לא יכולה לא עם הידיים ולא עם הרגליים. וזה דברים שיחלפו, אני מקווה. וכשהדבר שהיא הכי אוהבת לעשות נלקח ממנה, היא רואה את החיים כפי שלא ראתה אותם קודם לכן. לא משנה איזה בעיות יש לכם, אתם מבורכים, אתם בריאים, זה מה שחשוב. אתה צריך להגיד תודה על מה שיש לך. הבעיות פתאום נראות קטנות יותר. עכשיו, כשהניצחון, תודה לאל, נראה קרוב מתמיד, וגם הבגרות מאחוריה, יעל מרשה לעצמה לחזור לחלום על הפרקט בסטודיו לריקוד. אני רק רוצה לרקוד. והיא תצליח, אלופה, שיהיו בריאות. ואנחנו נשוב עכשיו להתעדכן במה שקרה בדרום בדקות האחרונות. איתך איתי בלומנטל, כתבנו הצבאי, שוב צבע אדום, היה יירוט? כן, כמו אתמול בדיוק וכמו שלשום, רקטה אחת נורית מרצועת עזה, לוחמי כיפת ברזל מיירטים את הרקטה. ואנחנו מדברים על אירוע שמתרחש ממש רבע שעה לאחר שהרמטכ"ל נואם ומאיים על חמאס ברצועת עזה. ואנחנו רק נגיד את הדבר החשוב ביותר, לפחות כרגע אין נפגעים באירוע, ובצהל רואים את האירוע הזה בחומרה רבה. תודה רבה, איתי.
יש לנו חדשות הערב גם מגבול הצפון. איתך רובי אמשלג, כתבנו בצפון, עם חשד שאדם חצה את הגבול מישראל אל לבנון. מה הסיפור? נכון, כוחות צהל וכיתת הכוננות של מטולה הוקפצו לפני זמן קצר אל נקודה בגדר הצפונית של מטולה שנושקת אל גדר הגבול עם לבנון. תצפיות של צהל זיהו שם התקרבות חריגה אל גדר הגבול, ובתום סריקות התברר שמדובר בחצייה הפוכה מישראל ללבנון. לא ברור עדיין מי חצה, ככל הנראה מדובר באזרח. אירוע מאוד מאוד חריג, לא בפעם הראשונה, חייבים לציין. כרגע נעשות בדיקות כדי לנסות להבין במי מדובר ומה הרקע לכל העניין הזה. תודה רבה, רובי. הגיע הזמן לצאת להפסקה קצרה. אחריה, מסעדות הקורונה החדשות במודל היברידי. מיד נשוב. אמנון, מה אתה חושב שאתה עושה? לא, זה בסדר, אני רק מסתכל. זהו, שאין אני רק מסתכל. אתה רוצה אני רק מסתכל? תרכוש. זה כל השירות שהם נותנים בעיתון, ההסתכלות. אתה רוצה אני רק מסתכל? תרכוש. על גופתי. אנשים פה קונים בשקל, אני אקנה ב-17? איך אני אוכל להסתכל לעצמי במראה אחרי זה? איך יכולת עד עכשיו? קופה ראשית, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חוזרת לי הביתה. תוקים בדלת. פשוט החלטת לבוא ובאת. קבלה סדרה לתאגיד. מוכנים? Let's go! תסתכל, איזה טלוויזיה! שאלות יש לך אתה? בואי נעמי, בואי תראי איזה יפה פה! גם בשנה הבאה תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חשבנו, המונח היברידי שהפך בקורונה למזוהה לא רק עם כלי רכב, אלא גם עם מתכונת הלימודים, מהבית ומהכיתה, מגיע עכשיו גם לענף המסעדנות. כמה מסעדות שנפגעו קשה במגפה, מצאו פתרון יצירתי ומשותף להתמודדות עם המצב, וגם לחיסכון בעלויות. פשוט התאחדו. הכתבה של עופר חלפון. המקום הזה נפתח במרץ, התחלנו איתו כבר. עבדנו תקופה מסוימת כבר, עכשיו הכנסנו מכונת קפה, עוגות. כשדודי טובול פתח את הבר ג'יה גרדן בדיוק לפני שנה וחצי, פרצה הקורונה. לא היה פשוט לגמרי, הוצאות כספיות גדולות מאוד. לא ידענו מתי זה ייפתח, אז זה עבר חודש ועוד חודש ועוד חודש. במשך שנה שלמה הבר היה סגור. רק במרס האחרון הבר נפתח בשעות הערב, אבל זה לא הספיק. בשבועיים האחרונים החלטנו גם לפתוח את המקום בוקר. 8-5 אנחנו בית קפה, ארוחות בוקר, ארוחות עסקיות. ב-5 המקום נסגר לכמה דקות ונפתח שוב פעם מטבח חדש, יותר מטבח ערב, בירות, אלכוהול, בר לכל דבר. הקורונה טרפה את הקלפים אצל בעלי המסעדות והברים שנאבקו להשאיר את הראש מעל המים, וחייבה אותם למצוא פתרונות יצירתיים שיאפשרו להם לשרוד. המקום הוא גדול, חצר ענקית מאחורה, מעל 150 מקומות ישיבה, ולכן חייבים לפתוח כמה שיותר שעות ולהצדיק את המקום. בבקשה. קבב צלחת עלה? כבר 4 שנים צחי זילברליכט מכין שיפודים בפיטה במסעדה שלו בפאתי שוק הכרמל בתל אביב. 18:00 כל הפס הזה משתנה. אבל לקראת השעה 18:00 הסלטים, הטחינה והשיפודים הופכים למשהו אחר. שים לב, כמו הנערות של הזה, המבורגר. כן, מתברר שהמבורגר בלחמניה זה יותר אוכל של לילה מאשר שיפוד בפיטה. לתובנה הזאת הגיע צחי כשהחלה הקורונה, העבודה הצטמצמה והיה צריך לחשוב, נו, אתם כן, כבר יודעים, מחוץ לקופסה. הגיע הקורונה, העבודה ירדה מאוד, ממש ירדה. אז רצינו זה הדרך ש... הצלחנו למלא את החסר של הערב. קבב שלי, כמו שאתה רואה, עולה 34 שקלים. המבורגר עולה 58 שקלים. אז הנה ההבדל, בסופו של דבר. אז החתך מחירות, הוא נשאר אותו חתך מחירות, אבל על המוצר הוא טיפה יותר גבוה. וזה עוזר לך להשאיר את הראש מעל המים? זה, בוא נגיד את זה בצורה עדינה, שאם לא זה, רוב הסיכויים שלא היינו מדברים עכשיו. אלה למעשה, צ
צלחות של למשל מנת חומוס שיוצאת בבוקר, וזה למעשה סט של הערב. בחלל המטבח הקטן הזה של המסעדה הים תיכונית יאנס צולים את הקבב שיוגש מיד לסועדים, ולצד זה מתחילים בהכנות לקראת הרגע שבו תהפוך המסעדה לבר. אוקיי, חבר'ה, זה המטבח של יאנס, ובערב גם המטבח של סקנד שיפט. עד שעה 4 אנחנו בפעילות של יאנס, עד 7 אנחנו מתארגנים ועושים את כל ההכנות של הסקנד שיפט, שזה הבר שלנו. לצחי ונועם היו שני עסקים בשכנות, דווקא לפני הקורונה הם החליטו לאחד כוחות. צחי שבא מעולם הברים ונועם שבא מעולם המסעדנות החליטו להפוך את יאנס למסעדה היברידית. יש מקום שפנוי למעשה בערב, למה עכשיו להתחיל להתפזר על העיר ולחפש עוד מקום ועוד שכירות ועוד צוות ועוד אופרציה שלמה? אמרנו, בוא נעשה את זה פה. אמנם זה נשמע פשוט ויעיל, אך הם אומרים כי שילוב כזה בין מסעדות דורש תכנון מדוקדק, ודווקא בקורונה היה להם מספיק זמן לעשות זאת. כי לרוב שהלקוח מגיע בצהריים ואחרי זה מגיע בערב, מקבל איזשהו משבר זהות. אחד הדברים הטובים שהקורונה עשתה לנועם ולי, זה נתנה לנו המון המון זמן לדייק ולהיות כמה שיותר מקצועיים, כדי שהלקוח שיבוא בערב יגיע, אוקיי, הגעתי לבר. למרות שאכלתי פה, ניגבתי חומוס פול ואכלתי אורז לבנוני בצהריים, הגעתי בערב וכל הוא באמת וייב של בר, כמו כל בר אחר בעיר. ענף המסעדנות ספג מכה קשה כתוצאה מהסגרים הממושכים, ובימים של חוסר בהירות כלכלית, ביחד עם רצון לקיים שגרה לצד הקורונה, נראה שמסעדות היברידיות הן סוג של פתרון יצירתי. בתיאבון, לפני התחזית, עדכון אחרון על המתרחש בשעה האחרונה בשתי הגזרות, בצפון ובדרום. חזרנו אליך, איתי בלומנטל, כתבנו הצבאי. כן, הכל קורה במקביל, אז נתחיל מהצפון. לפני זמן קצר, אירוע שמתחיל בעצם מחדירה של כנראה אדם, דמות שהיא לא ברורה כרגע, שככל הנראה הגיע מהצד הלבנוני, חודרת לשטח ישראל ולאחר מכן נכנסת שוב פעם לשטח לבנון. צריך להגיד, במערכת הביטחון בודקים האם ייתכן שהדמות דווקא יצאה מישראל. זו הסיבה גם שכרגע בגבול הצפון יש פצצות תאורה. ומה שקורה כרגע בדרום, לפני השעה 9 רקטה נורית מרצועת עזה מיורטת על ידי לוחמי סוללת ברזל. האירוע הזה פעם שלישית ברציפות שקורה בדרום, ונגיד באירוע הזה אין נפגעים מהרקטה, אבל ילד וגבר נפגעים באורך קל בדרך למרחב המוגן. ואם אנחנו מנסים להבין מה הולך להיות בשעות הקרובות, גם אתמול, גם שלשום, בתגובה לירי של רקטות, צהל תקף ברצועת עזה, נצטרך לראות לאן זה הולך גם הלילה הזה. תודה רבה, איתי. הגענו לתחזית מזג האוויר. התחזית בחסות וסטינגהאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. וסטינגהאוס, השקט שלכם. מחר נרגיש עלייה בטמפרטורות, הן ישובו להיות רגילות לעונה, משלישי שוב התקררות. התחזית בחסות וסטינגהאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. וסטינגהאוס, השקט שלכם. סיימנו, תודה רבה לליאת מרברגנות על התרגום לשפת הסימנים. ברבע ל-11 דוב גילה רגיש לכם את חדשות הלילה, ועכשיו קופה ראשית. לילה טוב, להתראות.